תצעד לבטח. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. מה שנוגע לבנות, יש הסכמים, יש הבנות. אני גיטרה, הייתי פעם מצולה, ובתיבת התעודה. אני זוכרת כל מי שניגן בלי נדר, אנחנו עוברים לבית החדש. תודה לכם, תודה על 22 שנה פה, 30 שנה ביחד, ובעזרת השם עוד 20 שנה קדימה לכם, לילדים והלאה, שנמשיך לעשות רק כיף, רק טוב לכם, כי אתם רואים לזה במדינה המחורבנת הזאת. תודה רבה, תודה רבה, זה לא מובן מאליו.